המלחמה שנכפתה עלינו חייבה את כולנו להתעשת במהירות ולאסוף את עצמנו למען התלמידים, למען הקהילה ולמען המדינה. וכך, תוך שעות ספורות, הקמנו את חמ"ל רשת עמית. היה לנו ברור מיד שאנחנו במלחמה, וההתגייסות הגורפת של כולם ריגשה אפילו אותי. האנשים שלנו לא חשבו פעמיים, השאירו את המשפחה בבית והתייצבו בחמ"ל כדי לתת מענה לצרכים שעלו מהשטח, לדון באתגרים ולקבל החלטות בזמן אמת. מכיוון שרשת עמית מנהלת את כל מערכת החינוך היסודי והעל יסודי בעיר סדרות, העיר הגדולה ביותר שהותקפה על ידי מחבלי חמאס, ידענו שאנחנו חייבים לתת מענה מיידי וכללי לתלמידי הרשת. לכן קיבלנו החלטה להקים חמ"ל יהודי לתושבי סדרות, שיטפל בתלמידים ובבני משפחותיהם ששהו במרחבים המוגנים למעלה מ-24 שעות, וחלקם אף נחשפו לזוועות ברחובות. הפעולה הראשונה שעשינו הייתה להחזיר לאוויר את עמית TV. עמית TV משמשת ערוץ תקשורת עם קהילת עמית. בעזרתו דיברנו אל התלמידים, העברנו שידורים עם פסיכולוגים להגברת החוסן הנפשי, תכנים עם כלים פרקטיים להתמודדות, וערכנו זמרים שהעלו את מצב הרוח. אבל זאת הייתה רק ההתחלה. פתחנו קו חם עם פסיכולוגים להורים, לתלמידים ולמורים, ובמקרים בהם זיהינו מצוקות קשות, ולצערנו היו רבים כאלה, חיברנו אותם מיד לפסיכולוג שילווה אותם אישית. כדי לחזק את המשאב הכי יקר שיש לנו ברשת עמית, ההון האנושי, הקמנו צוות לטיפול אישי וקבוצתי בטראומה ולזיהוי סימני מצוקה בקרב המורים והתלמידים המדהימים שלנו. יזמנו מפגש רשתי של כל המנהלים עם פסיכולוג שסיפק להם כלים נוספים למנהיגות בשעת חירום. וכאות הוקרה על תפקודם מעורר ההשראה, שלחנו להם ארז מפנק. כפי שאתם יודעים, צה"ל מבוסס על כוחות מילואים, ולכן עם פרוץ המלחמה, רבים מההורים והבוגרים של קהילת עמית גויסו מיד. גם כאן החמ"ל שלנו נכנס לתמונה, ואנשינו מלווים אישית את משפחות המגויסים ודואגים לכל צורכיהן. תוך זמן קצר הקמנו 4 מרכזי למידה במלונות שבהם מתחסנים תושבי סדרות, והפעלנו מעגלי שיח לתמיכה אישית ורגשית בסיוע של עשרות בנות שירות לאומי ששהייתן במלונות ממומנת על ידי רשת עמית. במקביל, מיפינו את המיקום של המורים שלנו, התקשרנו לשאול בשלומם ונתנו להם מענים נקודתיים. לאלו מביניהם שנאלצו להתפנות במהירות מביתם, סיפקנו 500 לפטופים כדי שיוכלו להמשיך ולהיות בקשר עם התלמידים. כדי לספק לתלמידי הרשת הזדמנויות בטוחות ומשמעותיות להתנדבות למען הקהילה, הקמנו חמ"ל התנדבויות ברשות פרויקטורית יהודית, והכרזנו על ימי רביעי כימי התנדבות רשתיים. תלמידים וצוות יקר, רשת עמית עושה ותמשיך גם בעתיד לחנך לערכי יהדות, ציונות ומצוינות, וכמובן תספק לכם ביטחון וחוסן. אני מאמין בכם וביחד ננצח. עם ישראל חי.